היי לכולם, אני כאן כדי להראות לכם איך לחפוף פאה בבית. נתחיל בהברשת הפאה. הקפידו להתחיל מהחלק התחתון של הפאה ולעלות כלפי מעלה, כך תוכלו להסיר את כל הקשרים בלי לגרום לשבירת השיער. אחזו באגודל את החלק העליון של הפאה. שטפו את הפאה ותוודאו שהיא רטובה לחלוטין. השתמשו במים פושרים כדי להסיר את כל השומנים מהפאה. לאחר מכן קחו שמפו ושפכו אותו על החלק העליון של הפאה. פזרו את השמפו על כל הפאה, במיוחד ברשת. סרקו את הפאה שוב מהחלק התחתון של הפאה כלפי מעלה כדי לוודא שהשמפו הגיע לכל חלק מהפאה. כעת תתחילו לשטוף את השמפו, הקפידו לשטוף אותו ביסודיות רבה. יש לוודא שלא נותר שום שמפו בפאה, אחרת היא תישאר שומנית לאחר שהפאה תתייבש. לאחר שסיימת לשטוף את השמפו, ניתן לשים מרכך לאורך החלק התחתון של הפאה. יש לוודא שהמרכך לא ייגע בחלק העליון של הפאה, מכיוון שעלול לגרום להתרופפות הקשרים ולנשירת שיער. פזרו את המרכך על כל הפאה. שוב סרקו אותה כדי לוודא שמגיע לכל השיער. השארו את המרכך למשך 20 עד 30 דקות. אפשרות נוספת היא להשתמש במסכה. המסכה היא מעניקה לחות מוגברת לפאה. אני ממליצה להשתמש פעם ב3 חפיפות במסכה. עכשיו שטפו את המרכך, הקפידו לשטוף אותו לחלוטין מהפאה. שטפו את הפאה לפחות 3 דקות כדי להבטיח שכל המרכך הוסר מהפאה. השימוש במברשת בשלב זה הוא המפתח להבטחת הסרת המרכך באופן יסודי. כל מרכך שישאר בשלב זה יגרום לפאה להיראות שומנית לאחר שתתייבש. לאחר שסיימתם לשטוף את המרכך, סחטו את הפאה היטב ביסודיות כדי להסיר כמה שיותר מים. עכשיו זה הזמן להכין את הפאה לפני שהיא מתייבשת. חשוב מאוד לסרטט את השביל בדיוק במקום הרצוי ולהקפיד שכל השערות פונות לכיוון הנכון. יהיה קשה הרבה יותר לתקן את הפאה לאחר שהיא מתייבשת, לכן הקפידו על השלב הזה. אם אתם רוצים ייבוש טבעי לפאה, קחו 3 לחיצות של סרום ותמרחו את זה על החלק התחתון של הפאה. לאחר מכן תוכלו לקבץ את הפאה בעדינות בידיכם כדי להחזיר את התנועה ולהניח אותה על מגבת לייבוש. אם אתם מעוניינים במראה גלי או מטוטה יותר, אני ממליצה להשאיר אותה על המגבת למשך 12 שעות. כעת הפאה מוכנה לתלייה לייבוש, הקפידו לא לגעת בה עד שתתייבש לחלוטין. זה יכול לקחת בין 12 ל-48 שעות. בהצלחה, שיהיה לכם יום טוב.